התגובה הישראלית לירי טילים על תל אביב היא פתטית, צריך לומר את האמת. אני לא יכול לעלות על הדעת שפוטין היה מסביר לרוסים אחרי ירי טילים על מוסקבה שהאויב עשה את זה בטעות. יש לי בשורה, כדי שטילים יירו על תל אביב, מישהו צריך להציב משגר, מישהו צריך להטעין את המשגר, מישהו צריך לכוון את המשגר, ומישהו שעושה את כל הדברים האלה פשוט לא מפחד מישראל. וזאת האמת, הם צוחקים עלינו וזה לא רציני. הגיע הזמן למדיניות הפוכה ב-180 מעלות.